אהלן, בוקר, טוב, יום שלישי היום, אני פה באסף הרופא, קפסתי עם נתן לבדיקות שגרתיות, משקל, דם, לראות שהכל בסדר. וואו, ממש חם בחוץ, יאללה נסיים עם זה מהר ונחזור הביתה, יאללה, התחלנו. נתן עלה כמעט חצי קילו בשבוע האחרון, או זה שמש שזה חום בחוץ. הוא מרגיש הרבה יותר טוב, הבדיקות שלו הרבה יותר טובות. תוך כדי כל הבדיקות פה, נפגשתי פה גם עם מנהלת מרפאת יום. אני כנראה הולך לעשות להם פה סרטון מגניב, אז אני גם בענייני עבודה פה, וגם בריאות של נתן. יאללה, עוד מעט סיימנו וחוזרים הביתה. נכון, נתן? סיימנו? חזרנו הביתה. אני עוד ערכתי, סיימתי מה שהייתי צריך לעשות, וכמובן יש עוד עריכות, אז תכף נמשיך. דוד הלכה לאסוף את מיה ביחד עם אבא שלה, ונתן פה שוכב על הבטן. היי, גם צילה באה. גם צילה פה. למי שלא יודע, צילה היא עיוורת, היא לא רואה כלום, יש לה קטרת מתקדם. לעשות ניתוח זה קצת לא בא בחשבון, כי היא כבר זקנה וזה מסוכן להרדים אותה. נתן מלטף את צילה. זהו, תכף מיה תחזור. והתחיל כל הבלגן. וואו, מי החזרה מהגן? מה הבאת? פרחים. פרחים. ארבע, שמונה, תשע, עשר, הבאתי. הבאת עשר פרחים. תביא לי גובה. מיושיק. טוב, היום היה חם ממש גם, הספקתי לערוך הרבה, סיימתי את כל מה שרציתי חוץ מחתונה שאני צריך עוד לערוך, ויש עוד כמה דברים קטנים, אבל די התקדמתי. הצטברו הרבה עריכות פשוט, משהו שלא קרה מזמן. בחוץ מצאתי כאלה קרשים, בעצם אני הולך לבודד להחליף את הדברים האלה, אני הולך לבודד פה את כל הגג, כדי שיהיה פה פחות חם, פה הרבה דברים מוכסנים, יותר מדי ג'אנק. וזהו, זה היום שהיה, מקווה שאהבתם, ואני אפגש מחר, ביי!